תגיד לי, תסתכל על המסך פה, תגיד לי אם רואים בסדר. אני רוצה לדעת שזה מכוון טוב. Activity paused. עכשיו אני מסתכל על השביל. רואים ככה את השביל? כן. אוקיי. ועכשיו אני מסתכל עליך שידעו מי נותן לי כאן הוראות, ואל תתכופף לי יותר מדי. ואנחנו נמשיך עם העדר הזה קצת. בוקר טוב. Activity resumed. רציתי לעקוף את השלולית הזו. זה מה שנקרא הרחבה ח', נדמה לי 23 או 25 יחידות. כבר בפיגור היה צריך להיות גמור. של הקילומטראז', מה אתה מעדיף? תחליט. בינונית, באמצע.
אתגרי שמאלה. הרבה ערוצים וקפיצות ואבנים וסלעים. אה לא, זה דווקא, זה חלק מהאתגרי פה, אבל לא משנה, בחרנו כבר. הבנים האלה זה סחף חדש. כן. אני חושב שהפסדת. תשמע, שירלי ודניאל, יאנו ביתי ונכדי, ירדו ברגל החילזון. בדרך כמויות המים שירדו, זה היו פשוט נחלים בפני עצמם. והם היו צריכים לחצות איזה ערוץ כזה. פתאום דניאל גילה שזה בור, המים הגיעו לו לחזה. המשיך את הכל ספוג במים. מה זה נהנה? העליתי סרטונים לפייסבוק. אנחנו לא הראשונים שעשינו את המעקף הזה.